חודש טוב ומבורך. חודש ניסן, חודש ניסן, ראש חודש, זה גם יום ההולדת של רבנו הקדוש, רבנו נחמן בן פייגה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. ביום שבו נולד צדיק, יש בו ישועה גדולה לעם ישראל. חז"ל אומרים שהמן הרשע, כשרצה לעשות גורל, רצה לאבד את עם ישראל, אמר, בחודש אדר נפטר רבן של ישראל, משה רבנו עליו השלום, ולא ידע שגם בזין באדר הוא נולד. זאת אומרת שחז"ל הבינו שביום שצדיק גדול נולד, יש ישועה גדולה לכל עם ישראל. היום הזה הוא גם ראש השנה. המשנה אומרת במסכת ראש השנה, ארבעה ראשי שנים הם. יש לנו ארבע ראש שנה. ראש השנה הידוע שלנו, שזה באחד בתשרי. יש לנו עוד ראש שנה, ט"ו בשבט, ראש שנה לאילנות. יש לנו באחד באלול, לנטיעה, לירקות, מעשר בהמה. ויש לנו בניסן, ראש השנה למלכים. למה מלך צריך ראש השנה, תסבירו לי. אז באמת, מה הפירוש ראש השנה למלכים? בימים ההם שתבינו, רק נבין את הפשט, אחרי זה נעבור לעניינים. פעם היו עושים כבוד למלך. אדם כותב צ'ק, אז הוא רושם תאריך בחודש ושנה. אז היו מוסיפים שנה כך וכך למלכות המלך הזה. כמו שאנחנו אומרים במגילת אסתר, בשנת שלוש למלכותו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, ואסתר המלכה הבאה בשנת חמש למלכותו, וממשיכים, שש, שמונה למלכותו. אז ממתי מונים את הראש שנה הזה? מניסן, דהיינו, אם המלך נגיד נהיה מלך בחודש שבט, עברו חודשיים, נהיה ניסן, זה כבר שנה שנייה. אבל בכל זאת, צריך להבין, למה המלך צריך... לבני אדם בסדר, מובן, כולם נדעים. אנחנו אוכלים בשר, תלויים בזה. פירות, ירקות, גם מובן. אבל למה המלך, הראש שנה שלו משפיע על כולנו? כדי להבין את זה, אני אקשה לכם עוד קושיה. קושיה עצומה. תשאל כל יהודי, אדם דתי, תמנה לי את חודשי השנה, מה אומר לך? תשרי, חשבון כסלו, טבת, שבט אדר, כן? מתחיל בתשרי. למה אנחנו עושים נגד התורה הקדושה? הלא התורה מתחילה בחודש ניסן. באחד לחודש, בחודש הראשון, בחודש השני. מה זה חודש שני? חודש אייר. בחודש השלישי מתן תורה, סיוון. למה אנחנו בעם ישראל עזבנו את החשבון האותנטי של התורה? שזה התורה הקדושה. אגב, אני ראיתי, יש מהפוסקים שאומרים, יש כאלה שמתחכמים, לא רוצים לכתוב בצ'קים תאריכים של גויים. אוגוסט, ינואר, זה לא רוצים. אז הם רושמים, אחד לראשון, אחד לשני, יש כאלה פוסקים שאומרים לא. אומרים ראשון, שני, מן התורה. החודש הראשון זה לא ינואר, זה פסח, זה ניסן. החודש השני זה לא פברואר, זה אייר. רוטשילד, הברון, שמעון רוטשילד, אבא של אדמונד רוטשילד, רצה לכתוב ספר תורה מהודר. לקח סופר סתם, ואמר לו, כל מה שאתה, כמה אתה מרוויח בחודש? אמר לו, כך וכך כסף. אמר לו, אני מכפיל לך. כל השנה אתה תשב, תכתוב לי את הספר תורה, בלי לחץ של זמן, אני רוצה ספר תורה הכי יפה. כמה זמן לוקח את הספר תורה? שנה? אני רוצה שתשקיע על הספר תורה הזה, שיהיה יעלום. פי שתיים תקבל. טוב. עבד חודשיים, שלוש, והם מגיע כל פעם, מראה לו את היריעות שהוא כתב.
פעם אחת היה לו לברון, היה לו איזה איחור של קצת זמן בכסף, שכח. אז אמר לסופר, כמה אני חייב לך? אמר לו, עבור חודש פברואר, אתה חייב לי ככה. עבור חודש מרץ, נשאר כך וכך. אמר לו, סופר סתם אומר לי, פברואר, מרץ? קח את הספר תורה, תשלים אותו, תרום אותו לאיזה מקום, לאן שתרצה, אבל אני לא משתמש בספר תורה של סופר שאומר, ינואר, פברואר, מה זה? אז איך אנחנו בעם ישראל עברנו פתאום לחודש תשרי חשוון כסלו? וזה נהיה ראש שנה הקלאסי שלנו. בתורה בכלל לא כתוב שהוא ראש שנה. על ראש שנה מה כתוב לו? יום תרועה. יום תרועה יהיה לכם, זה מה שכתוב. לא כתוב עליו ראש שנה. ממתי זה נהיה ראש השנה? לפני שנגיע ונסביר את זה, נסביר עניין עמוק. אבל אם נבין אותו, נבין את כל עבודת השם, מה השם יתברך מצפה מאיתנו. עם ישראל יצא ממצרים בחודש ניסן. עבד. עבד. עבד זה הדבר הכי נורא שיכול לקרות לאדם. אין לו זמן. אשתו היא לא אשתו. בעל הבית לא יכול לקחת לו את אשתו, למכור אותה. הילדים שלו, השם ישמור בן אדם. כל החיים שלו זה הילדים שלו, תחשבו. עבד בזמנו יש לו ילדים. השם ישמור, זה כמו שאדם מגדל כלבה. הביאה לו, מילאת לו גורים. מה, הוא לא משאיר את כולם בבית, לא כיח מוכר. לא שואלים אותו בכלל. לא שואלים. זה נורא מהיום. עם ישראל היו עבדים. פתאום יצאו ממצב של עבד, עבדים, העם. האומה הכי שפלה בעולם. כי לא היה עם בעולם מיום ברו אלוהים שמיים בארץ. שעם שלם יהיה עבד. עם. בשלמותו, אין אחד בן חורין. רק עם ישראל. ופתאום יצאו, ואחרי 49 יום, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כולם מלכים. מה זה מלך? מלך יוצר מציאות. מלך זה סדר. תראו מה קורה לנו פה, אנחנו עכשיו בחירות רביעיות עוד שבוע וחצי. מדברים אולי על בחירות חמישיות. למה? אין סדר. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. מלך זה כוח, זה זמן, זה סדר. אתם יודעים, רבנו הארי הקדוש גילה מה שכתוב בזוהר, כל תורת רבנו הארי מבוססת על דף וחצי בזוהר הקדוש. בסוף פרשת וישלח, יש לנו שמונה מלכים שמלכו בארץ אדום. לפני מלוך מלך, לבני ישראל, התורה מדגישה. מה זה לפני מלוך מלך? אומר הזוהר הקדוש, אינון מלכים קדמאים. היו מלכים, מה זה מלכים? לפני שבורא העולם ברא את העולם שלנו, השפל, היה עולמות. יכול להיות שמשם הדינוזורים שאומרים, יכול להיות. והעולמות האלו היו עולמות, עולם התוהו קוראים להם. למה? היו מלכים צורה של עולם שהתחיל להתפתח, לא התפתח בצורה טובה, נפל. היו שבעה מלכים כאלו, שנאמר בכל אחד וימלוך וימות, וימלוך וימות, וימלוך. רק בשמיני לא נאמר וימות. מה זה? המלוכה השמינית החזיקה מעמד. אבל כל השבעה המלכים לא החזיקו. רבנו הארי סידר את כל הספירות, כל ענייני העולמות, בסיפור הזה שאומר הזוהר הקדוש על המלכים. מלך זה סדר. זה עוצמה. זו הגנה. באמת, האמת הוא איך אדם נעשה מלך. כל אדם יכול להיות מלך ברגע שהוא שולט. היה, שתבינו מה זה מלך, רב נחמן בגמרא, היה מלך פרסי שהבטיח לו הבטחה שאם היהודים יתגייסו
לצבא הפרסי ויעזרו לו לכבוש את ארץ ישראל ואת סוריה ועד למצרים, הוא יבנה את בית המקדש השלישי. קראו למלך הזה יזדגר. רב נחמן הכריז על גיוס כללי, אמר לכל הבחורים בישיבות, לכו תתגייסו לצבא הפרסי. התגייסו 150 אלף בחורים יהודים. מתו בקרבות, עקובים מדם, 30 אלף יהודים בקרב. כבשו. נגמר הכל. רב נחמן הולך אליו, אמר לו, הנה ברוך השם, זכית, כבשת הכל. קיים את ההבטחה שלך, בית המקדש. תחיל לצחוק עליו. אמר לו, זה היה בצחוק. בחיים לא תקבלו בית המקדש. מה עשה רב נחמן? לפני ישיבה אמר לכל החיילים, מרד. אמרו שם מרד? החליט שהוא מוחק את מלכות בית דוד, שלא יהיה ליהודים פתחון פה אפילו. הלך, היה לו מרשם אוכלוסין מדוקדק. כל מי שהיה מדוד המלך, הרג אותו. רב נחמן, הקלה שלו, היא הייתה נשואה עם אחד מהמפקדים שהוא היה צאצא ישיר של דוד המלך, בן אחר בן. הרג גם אותו. היא הייתה בהיריון, הרגו את הילדים שלה, אבא של הרב נחמן החביא אותה במערה. בלילה יושן המלך, והוא חולם שהוא נכנס לאיזה גן, עם עצים, ופתאום, כמו איזה משוגע, הוא לקח גרזן, ומתחיל לשבור את העצים, לעקור, לתלוש. הוא הולך, שבר את כל הגן. ראה באמצע הגן שושנה, שהוא עוד לא נגע בה. מגיע אליה כדי להוריד עליה את הגרזן, פתאום הוא מקבל כזאת בומבה במצח, תופס אותו זקן. אמר לו, את כל הגן שלי הרסת, אתה בא לגוע בשושנה. התחיל להתחנן והוא חונק אותו. חזק, הוא נופת אותו. אומר לו, אני נשבע לך שאני לא אגע בשושנה. אמר לו, לא. אמר לו, לא מספיק שלא תיגע. אמר לו, תדע לך, שאם יקרה משהו לשושנה, החיים שלך יחתכו איתה ביחד. וכדי שתבין שזה אמת, הנה, אז אני הזקן, אני דוד המלך. הרגת לי את כל... כדי שתבין שהחלום אמיתי, אני אתן לך סימן בראש. שתבין שזה לא סתם חלום. נתן לו איזה פיצוץ במצח. הוא קם. כולו זב דם במצח. נבעל. הלך, הביא את החכמים, אמרו לו, זה מה שעשית למלכות בית דוד. אתה עכשיו מגיע העונש מן השמיים. טוב. אמר, אני רוצה בית דוד. אמרו, נודע הדבר לרב נחמן בא אליו, אמר לו, אני יודע איפה יש אחת מבית דוד שהיא בהיריון, אבל אתה תהרוג את התהרוגת. אמר לו, אני אשבע לך, נותן לך את כל הפקדונות שבעולם, פשוט החיים שלי תלויים בה. הביא את הבת שלו, טיפל בה, אתה בחדר בארמון, הבנה לה אגף בארמון. נולד לילד, קרא לילד הזה על שם החלום, בוסטן, בוסטנאי. בוסטנאי, בוסטן, בפרסית בוסטן זה גינה. קראו לילד בוסטנאי. בוסטנאי הזה הוא נהיה ראש הגולה. בוסטנאי הזה איזה יום היה עומד, המלך אמר לו, תשמע, מגיע מלך חשוב, אני צריך לקבל אותו, ואתה בשבילי יותר מבן, תבוא איתי. עומדים. עומד בוסטנאי, זקוף כולו. מגיע יתוש. כולם מזיזים את היתוש ככה, יש להם מניפות. בוסטנאי עומד. היתוש פוצע אותו. יורד לו דם. הוא לא זז. המלך ראה את האורח, אמר, הזדעזע, אמר, זה יכול להיות רק מלך שזורם בו דם של מלכים מדורי דורות. רק מלך יכול לשמור על עצמו בצורה כזאת ולא להגיב. מלך זה שליטה. יצאנו מעבדות לחירות. מה זה? להיות מלך, עבד אין לו רצון. עבד רואה מאכלים טובים. הוא מפוצץ את הבטן שלו גם אם יחב לו הבטן, כדי שעוד יומיים לא ירעב. אין לו רצונות. הוא מאכפת לו גונב, חומז.
אין לו סיכוי, הוא לא יראה מעולם את אור יום, הוא לא יראה את אור החופש. המלך זה בדיוק ההפך מזה. הוא נמנע מכל כך הרבה דברים, רק בשביל לדעת מאיפה הוא בא. פסח זה תחילת מעשיך. יש בגמרא מחלוקת, מתי נברא העולם? האם בניסן או באלול? מה שאנחנו אומרים, בכ"ה באלול נברא העולם, יש אומרים לא. באחד בניסן, יש מחלוקת תנאים. התוספות שואלים, אומרים, מה זה? מחלוקת במציאות? מתי נברא? אומרים, לא. יש לעולם כמה תהליכים. עולם המלאכים שאומר הזוהר הקדוש, שכתוב בסוף פרשת וישלח, הוא נברא בניסן. והמלאכים? המלאכים הללו זה תיקון העולמות. כל העוונות שלנו מתחילים ברגע שאנחנו מחליטים להיות כמו עבדים. איך אנחנו באים לבורא עולם בראש שנה? אבא, אנחנו או בנים או עבדים. מה זה עבדים? עבדים ליצרנו. אבל אם היינו מגיעים כמו מלאכים, היינו זוכים להגיע לדרגה הכי גבוהה. אדם הראשון, כל הפגם שלו היה, הוא נברא מלך. הקדוש ברוך הוא הביא לו מלאכים. אדם הראשון היה יכול לקרוא לדג. תחשבו לעצמכם שאתם עכשיו ערב שבת, אתם רוצים לאכול, רוצים לאכול סלמון, רוצים לאכול, הולכים לחוף הים, אתה אומר, אני רוצה עכשיו לוקוס. לוקוס, בוא הנה. הוא מגיע אליך, אתה לוקח, אתה שולה אותו, אוכל. אתה מושל בו. למה היום אנחנו לא מושלים בחיות? כי אנחנו לא מתנהגים כמו במלך. כי פגמנו. צדיק מושל ביראת אלוהים. צדיק, אומרת התורה, במלאכים ימלוכו על ידי התורה הקדושה, האדם נעשה מלך. איבדנו את זה. איבדנו את זה. ולכן בראש אנחנו מגיעים כנועים, שפופים, תחנדים לבורא עולם, תמחל, תסלח, תחפר. אבל העיקר של התיקון זה מתחיל בניסן. היות ואנחנו איבדנו את הראש השנה הזה שהוא ראש השנה למלאכים, אנחנו נזקקים לראש השנה שדומה לבני מירון, לכבשים, לצון. ואנחנו עוברים כמו כבשים שעוברים ומונים אותם 1, 2, 3, 10, פלק, אדום. אבל אנחנו מלאכים, אנחנו לא כבשים. אחרי שנחרב הבית פעם הראשונה, עובר הראש שנה מניסן לאלול, לסוף אלול, שזה היום שבו חטא האדם הראשון ויצא חייב בדינו. אותו יום שהאדם רצה להתנתק מהשם יתברך, האדם התנתק מבורא העולם ואמר, אם אני אוכל מהפרי האסור, גם אני אהיה אלוהים. זה מה שהוא אמר. עם ישראל היו באותו מצב. שיצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא ביטל מהם מוות, עשה אותם כמו האדם הראשון, לפני החטא. אני אמרתי אלוהים אתם, אומר הקדוש ברוך הוא. ובני העליון כולכם, אכן, מה יקרה לכם? כאדם הראשון תמותון. עם ישראל מה עשה? כדי להיות חלק מהמלכות של השם, אמרו נעשה ונשמע, להתבטל כל כך להשם יתברך, שאנחנו הולכים להיות חלק מהמלוכה של השם. וזו התכלית שלנו בחודש ניסן. להתחבר כל כך לבורא עולם, להיות מלכים. בנים אתם להשם אלוהיכם. להבין ששורש שמותינו גבוה מאוד. מאיפה נחצבנו? ראו! ראו בור חוצבתם! מאיפה יצאנו? אנחנו לא אנשים פשוטים. כל יהודי מאיתנו, יש לו אבותיו, ואבות אבותיו קדושים וטהורים. אם 3,000 שנה אנחנו יהודים, זאת אומרת כמה ניסיונות היה. אש, מים, ולא עזבנו אותך השם. זה להיות מלך. וזה הראש חודש ניסן למלכים, זה נוגע לכל עם ישראל. כולנו מלכים, בני מלכים. לא נשכח את זה, וזאת השם. נזכה להיות מלכים ותגלה ותראה מלכותו עלינו מהרה. ונזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.